שזה לא מתאים. יש לך כוח אמיתי להרשים אותי. דווקא כשאני יצאתי מזה, את גרמת לי להיכנס יותר. ואתה לא מקשיב, שבוי בחלום. השעון מצלצל, העולם מתגלגל, זה אתה שתקוע במקום. את המר והמתוק בחיים תקבל בבת אחת אלף טעמים. להמשיך ואתה לא מקשיב, שבוי בחלום. השעון מצלצל, העולם מתקלקל, זה אתה שתקוע במקום. והלב מאותת לך